מה זה? אני מסתובבת ואני רואה את אח שלי. זה המשפחה שלנו. אבוש! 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 אבא שלי! אבא שלי! אבא! אבא! מה אבוש עושה פה על המגרש? פתאום אני קולטת את הקוקו של אחי. מה? זה כל כך ריגש אותי שאחותי באה. זה החיבוק של כל כך הייתי צריכה. זה הנכד שלי. אחי, אחי, את מי אתה אוהב? סבתא. נכון.